אני סטודנטית לאדריכלות עיצוב פנים בתל אביב. עשיתי קורס בסייעת רופא שיניים, ואני עובדת רופא שיניים זמנית עד שאני אמצא עבודה, עד שאני מסיימת את הלימודים ואני אמצא עבודה כאילו בתחום שאני לומדת. אם אני לומדת יומיים בשבוע, אז לא שווה לי להזכיר דירה, לגור בתל אביב, זה המון כסף. אז אני מעדיפה לגור עם ההורים. יש כאלה שבחרו לגור, הם אחרי שנה אמרו לא, זה לא משתלם, ואני מעדיפה לגור עם ההורים. אני רק לפני כמה חודשים הצטרפתי אליהן, בגלל הלימודים שלי, העבודה שלי, אין לי זמן. אז מתי שיש פעם בשבת או שישי או מתי שיש לו חופשים ויש להם כאילו ישיבה, אז אני הולכת, יושבת איתם.